שלום לכל החיילים שעומדים ונלחמים למען עם ישראל. איזה זכות יש לכם. חודש אדר זה החודש שלכם. זה החודש שבו היהודים התגברו על הפחד, על השפלות, על הרפיון רוח, על חוסר האמונה. נקהלו היהודים ועמוד על נפשם, ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם. ב-127 מדינות, זה מהפך, מהפך, אחרי 70 שנות גלות. התנערים מהאפר, קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. זה פלא, פלא, פלא. כתוב, היה שארית ישראל בקרב עמים רבים, כי אריה בבהמות יער, כי כפיר בעדרי צאן, אשר עם עבר וטרף ורמס ואין מציל. זה נבואה שהתגשמה בדורנו. התגשמה בכם, אשריכם, אשריכם, אשריכם. תספר לכם סיפור קטן, מה זה השם ילחם לכם ואתם תחרישון. אנחנו עושים את שלנו, פותחים פתח כפתחו של מחט, כזה שהוא פותח פתח כפתחו של עולם. סיפר לי חבר שעוסק בגאולת בתים בירושלים, שם כל האנרגיה של הקליפה, לעצור את הזה, לא לתת. כל מי שרוצה למכור בית, הורגים אותו, כפשו אותו, הקליפות. הוא סיפר לי שבתקופה האחרונה, בשנה האחרונה של הקורונה, יש הרבה יותר ערבים שמוכרים בתים. שאלתי אותו, מה זה קשור לקורונה? הוא אומר, מאוד פשוט. הקורונה מחלה בהם. וגם, הם הרי בנויים בירושלים על תיירות. אין תיירות כבר שנה. והרשות הפלסטינית שיונקת מאירופה, אין לאירופה כסף. הם חנוקים, חנוקים, חנוקים. הם אומר, איזה פגע בהם. גם, הם לא מקבלים חל"ת. למה? אצלם הכל שחור. מי שאצלו הכל שחור. אבל עכשיו באמת הכל שחור. אז אתה אומר, הנה הקדוש ברוך הוא עושה לנו את העבודה. אנחנו עושים את העבודה מבחינתנו, הוא שולח את הווירוסים האלה, שהם ילחמו, יעזרו לנו. תודה לך השם על הקורונה. מה שהיא עושה, שמות באויבינו, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם, שלא תיפגעו מהקורונה, שתפגע רק במי שצריך לפגוע, ובכם רק כתר לראשכם, שיהיה לכם חג פורים שמח עם כל בני בתכם.